עושים תשובה בדרך כלל על ידי הבידוי. אנחנו אומרים, על חטא שחטאנו לפניך רשימה ארוכה של בידויים, כבר השאלה ששאל תלמידו של הרמב״ם את הרמב״ם, הוא אמר מה, אני לא יכול להתפלל, שאל את הרמב״ם מדוע? איך אני יכול לומר רשימה ארוכה של חטאים שלא חטאתי אותם? אומר לו הרמב״ם, מי לא ידעת כמה חמור כל חטא, למשל, הוא מסתכל באיזו מגבנה של אישה כדי להסתכל במקום התורת. אמרו לו שונו ולא יחזיר גזלן. עליי, כל מיני, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, המילים אינם מהצדקה כאילו. אם הייתי יודע כמה ענפים של החטא חמורים, היית מתוודע עוד כהנה וכהנה. זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו מתוודעים בלשון רבים. אפילו אם ברוך השם לא חטאנו וכל כך הרבה חטאים, אבל אנחנו אחראים על החברה. גם כשאנחנו אחראים על החברה, אנחנו מתוודעים גם עליהם, כי כל ישראל הראים זה לזה, ואם אדם לא מחה, אולי לא מחינו בחטאים האלה, אם לא מחינו, אז כאילו אנחנו עצמנו חטאנו. לכן לשון רבים יש כל הלשונות האלה. לכן שחטאנו לפניך, אשמנו, בגדנו, לא אשמתי, בגדתי, אלא כל לשון רבים. וגם יש עוד סיבה שאולי כתוב יתוודו את עוונם את עוון עוונותיו, אז אולי יש בזה אחד מהערות שלנו לדורות קודמים נכשלנו אותם עבירות. עוד סיבה אומרים למה אנחנו מתוודים על חטאים שלא חטאנו, אולי בוידוי בגלגול הקודם שלנו חטאנו, ואנחנו עכשיו מתקנים את זה. אבל צריך לדעת ככה, מה זה בוידוי? בידוי זה מלשון ודאות, אני מקבל על עצמי את האחריות על החטא ולא מנסה להתחמק מן האחריות. זה בידוי, מלשון ודאי, וגם בידוי, אומרים ראשונים, זה לבקשת המחילה, באים בהכנעה לפני הקדוש ברוך הוא, מבקשים שהקדוש ברוך הוא ימחל לנו. זה כאילו לפייס את הקדוש ברוך הוא, אנחנו מתחננים על החטא שחטאנו, שהקדוש ברוך הוא יתפייס לנו. ולכן אומר החידה, דבר חשוב מאוד, כתוב על חטא שחטאנו לפניך בבידוי פה. החידה שבידוי פה, כוונה פה בלי להתחרט, בידוי פה בלי תשובה, רק תאמר רשמנו בגדנו, זה גם חטא. על זה אנחנו מתוודים על הבידוי. אנחנו מתוודים על הבידוי שהתוודנו לפני הקדוש ברוך הוא. מתי? עם רק הבידוי בעצמו ולא כוונת תשובה. לכן כתוב שאם אדם מתוודה ולא עשה תשובה, זה טוב אלו שעד בידו. רגע, מה? עד הבא, לא רק ידעה מחפר על איזה מוסיף עוד חטא על חטאה, אבל חטא שאתה מתנך בבידוי פה בלי תשובה. כשאדם עושה תשובה, הוא מתוודה. הרמב"ם מסביר כך. הרמב"ם מסביר שהבידוי כולל את החיזוקים של התשובה. אני אומר את הגדול ואני מתחרט לפניך. ביום הכיפורים יש מצווה להתוודות, להיכוון לקיים מצוות בידוי. אנחנו נוסיף לתקנות בידוי בכל תפילות היום, שאנחנו נסלח לנו ונקראתנו כאן, בבקשה. לכן להתוודא ביום הכיפור עשרה פעמות בידוי. זאת אומרת, חמש, בדרך כלל חמש בחזרה. כן, נגד עשרה פעמים שכהן גדול היה מזכיר את השם השם במקדש. אותו יום. אדם שמתוודה ביחידו ביום כיפור, מתוודה רק חמש פעמים, ומפסיד את החמש פעמים של החזרת השץ. לא מוסיף מתוודות, להשמין עשרה פעמים, כי דבר כזה לא מוזכר בפוסקים. רק אם הוא נמצא בתקפסת, הוא חייב מתוודות יחד עם הבידוי של החזרה. החכמים גם הוסיפו שהתוודו מבעוד יום למנחה לפני סעודה המפסקת. במנחה של ערב יום כיפור, אנחנו גם כבר אומרים את הבידוי. למה? שמא יראה לו כיפור בסעודה ויצר הבידוי. הרמב"ן מוסיף, זה לא רק מה שאנחנו עושים לפני המנחה, צריך לדבר גם לפני כניסת יום הכיפורים. ואומרים, תפילה זכה לפני כניסת היום זה גם כן בידוי, יוצאים לזה ידי חובה. אבל כפר חיים מביא את הסידור יבץ שאומר גם לפני כניסת החג, אשרנו בגדנו.
עוד תקנון חיובי, כשאדם מתוודה כל יום לפני שינה, כמו שעושה במשקעים. סוד התשובה אומר שבתשובה ראוי לעשות עוד דבר. מה זה בתשובה? צריך בכל יום לתת ש... כל יום הם תקנו מקובלים לפני השינה. נוסח ספרד, אומרים באמת, בנוסח ספרד אומרים את כל השינה בבדנו לפני השינה. יסוד התשובה אומר על בעל תשובה, כדאי ראוי לו להתוודות בכל מה שעבר לו ביום מכל ארוחה. אם הוא מצא שלא חטא, אז יודה לשם הכל. מי שהתוודה ביום כיפורים, יגיע יום כיפורים אחר, בינתיים לא חטא בכלל זה, מכל מקום יחזור ויתוודה גם ביום כיפורים אחר, משום שנאמר חטאתי ונגדי תמיד. דעת רבנו יונה, כשערי תשובה, לא מתוודה בפה, אלא רק מערער בהם, ולא מסכים בפה, כדי שלא יראה כמפקפק מחסד התשובה, וכדי שלא יראה חוצפה, ממדרש. שכאילו הוא אומר, אין לי עבירות חדשות, אז רק עבירות אדם נמצא בזכירת עבירות הישנות, לפי רב מתוודע לשנה. מכל מקום עבירות קלות שהתוודע להם, פעם אחת שהתוודע להם אחד לא תוודע להם יום הכיפור. זאת אומרת, אנחנו פה מדברים על מה שבהמשך היינו צריכים לדבר, ובעניין הזה של לפרט את החטא, אז אנחנו נמשיך אחר כך. אם צריך לפרט את החטא, אז זה נוגע לנו, שבעבירות קלות, שהתוודנו פעם אחת, לא עוזר, לא עוזר אותם, אם אנחנו לא נכשלנו בהם. למשל, המשתמע הרביעי, אני מאפר בחרה, למשל, תופס תור, ביקש סליחה והתוודה פעם אחת, לא צריך להיות יותר. אלא שאנחנו לא הבנו את זה, בגלל שכל בעבירות שבין אדם לחברו זה יהיה בין עבירות לבנתם למקום. לכן אני לא הבנתי מה ההבדל. כל אדם, צריך לומר את הוידוי בעצמו, ואין כאן את הכלל של שומע כעונה. לכן, אף מי שלא ידע לקרוא בסידור, צריך ללמוד סדר וידוי, לפחות הקטע, אבל אנחנו נותן אותנו, רק יש בגלל. אבל דבר אחד, אם הוא יודע לקרוא בשפות זרות, צריך לתת לו סידור בשפה שמבין אותו. ויכול להתוודות בכל לשון. אין לאישה לסמוך על הוידוי של בעלה, או שבנוסח ספרד, a vast virus database has been updated. אף שבנוסח ספרד אומרים, אבל חטאנו אנו ואנשי ביתנו, לכאורה הבעל מתוודה על כל הבית. לא, בכל מקום מי שלא יכול להתוודות בעצמו לא יודע להתוודות, ואין סידור לתת לו שהוא לא יודע לקרוא בכלל. יש אומרים שיכול לצאת ידי בידוי על ידי שמיעה במשטח ציבור, לפחות זה יעשה. אדם שלא ידע להתפלל, אין לסידור. כן, אז, ואם הוא יכול לומר משטח ציבור במילה במילה, אז ודאי חשוב שיגיד מילה במילה, כי יש אומרים שזה לא מועיל. לכן, כן. לכן, בברכות חיים רוצה לטעון תנ"ך על מה שכתוב בידוי, חולה שלא יכול לדבר מספיק הבידוי בלב. יפיך חשמת חזן, אומר, זה לא גרם מהירור, אם הוא מבין מה שחזן אומר, זה לא גרם מהירור. גם את הקטן צריך לחנך להתפלל ביום כיפורים ולהתוודות. וגם נראה שזה לא רק ביום כיפור צריך לחנך אותו, אלא לחנך אותו לתשובה, כמו כל מצווה צריך לחנך את הבן. גם אם לחנך אותו לנושא של תשובה, אם הוא נחשב באיזה חטא, שיעשה על זה תשובה. אפילו שהוא קטן, הוא לא חייב במצוות, אבל כמו שאנחנו חייבים אותו במצוות בדין חינוך, גם מצוות התשובה, אני חושב שצריך לחנך אותו. לא מצאתי את זה מפורש, אבל בפשטות נראה לי שמצוות החינוך מחייבת אותו. את הוידוי צריך לומר בעמידה. אם אמר אותה בישיבה, זה לא וידוי, צריך לעזור ולומר בעמידה. וגם לא יישאר, והיה ביום כיפור, עייפים, יישאר על הסטנדר. אם אדם נשען חזק על הסטנדר, שאם יקחו את הסטנדר הוא ייפול, זה נקרא שהוא לא עומד. זה גם נקרא כאילו יושב. הסתפקו הפוסקים ואמר בידוי כשהוא נשען, אם צריך לחזור להתוודות. לכן צריך זה לא נשען על הסטנדר. אפילו כבר אמר פעם אחת בידוי, ועכשיו רק... עם חזרת השעץ, גם כן צריך לעמוד.
הוא אפילו אמר את עיקר הריבוי, צריך לעמוד בהמשך כל הריבוי. זה לכאורה בכל ריבוי, זה ביום כיפור, ביום כיפור, ביום כיפור כתוב מפורש בהלכה. אבל אני חושב שאין הבדל, מה ההבדל בין וידוי של יום כיפור לוידוי של כל השנה. עוד דבר, צריך לומר את זה בכפיפה, להתכופף. כמו שאומרים, בית התפילה מודים, אבל זה קשה קצת לעמוד כל הזמן בצורה כזאת, אז... כמו שאני חושב שדימור כשלא מודים, אם קשה לו, אז כפיפה כלשהי גם כן לשבת כפיפה. אז גם פה, בצינה. אם אדם מוסיף בנוסח שלא כתוב בסיבור, חטאים פרטיים שהוא נחשב בהם. אדם המתוודה על חטא פרטי, אז צריך להתוודות בצנעה. אבל אם יודעים שהוא נחשב, כולם, זאת אומרת, הוא עשה את העבירה בפרהסיה ויודעים בזה, אז יותר טוב שיתוודה ברבים כדי שידעו שהוא עשה תשובה כדי לסלק את חילול השם. כי ידעו על החטא ולא יודעים על התשובה שלו. ועוד דבר, חתם סופר רוצה להגיד, לזה הוא מכפר על עצמו על ידי הביזיון שהוא מזה את עצמו. אבל הגר"א מדגיש, אין התוודות בפרהסיה אלא בחטא של בן אדם לחברו וגם שהיה מפורסם, שני דברים צריכים. הקהל הלב, כשמתוודה צריך להכות על ליבו, כלומר, אתה גרמת אליו טוב. ונשחק אומר, מה זה הלב? לא רק שאנחנו חושבים, בדרך כלל יותר קל להכות על הקצה השמאלי של הגוף. ככה. אבל בן שחיימר זה לא נכון, אמנם פה אנחנו שומעים את הדופק של הלב, אבל הלב הוא כאן. לכן הוא אומר שצריך כאן להכות על הלב, פה זה הלב. קראו לאמצע, ולא די שירקים אופן כללי על החזה. עכשיו, נוסח הביבוי. החיוב לפרט כל חטא, נחלקו התנאים, וכן נחלקו הראשונים להלכה. אם צריך לפרט כל חטא וחטא, שדי לביאות ביבוי כללי, להלכה כתבו האחרונים שיש לפרט כל חטא וחטא. אם כותב את החטאים, צריך לעשות את זה בצורה כזאת, שאם מישהו יסתכל בזה, אם זה יפול לידי מישהו שלא יוכל להבין מה הוא יחציף מה זה יפרסם חטאיו, לכן אדם צריך להיזהר מאוד שלא ידעו ממה שהוא עשה. אדם צריך להתבייש כל כך שזו בעיה גדולה עם בעלי תשובה, אבל לדעתי יש לזה מקום, כן. בעלי תשובה שרוצים להחזיר בתשובה אחרים, מספרים לאנשים ששומעים אותם, גם אני הייתי כזה וכזה וחזרתי בתשובה, הרחבה הוא מספר את החטאים שלו, כאלה שבא, לא קשה, או כל הסיפורים שמספרים על עצמם. איך מותר להם? חציף מאן דלפרסם חטאיו, אומרת הגמרא, אסור לבן אדם לפרסם חטאיו, כי זה מראה שהוא לא מספיק מתבייש, כי אדם, דבר שהוא מתבייש לא לפרסם אותו. אבל אם זה לתועלת, נראה לי כמו שמותר ללכת לשאול חכם, על חטאים שעשה מה התיקון, מה התשובה שהוא צריך לעשות, וגם שם יש אמיר, שבא אל החכם לא יגיד לו, אני חטאתי, אלא יאמר, מה הדין של חטא כזה וכזה. אולי החכם מבין שזה הוא, אבל בכל זאת יש בזה עדיפות, כשהוא לא מספר שזה הוא החוטא, אלא הוא בא לשאול אותו באופן כללי. עיקר הבידוי הוא, אבל אנחנו חטאנו ונפשענו, זה עיקר הבידוי. אבל בדיעבד זה גם כן בידוי. אמנם, בסידורים, במזורים נפסק, נתפס נוסף בדוי בתוספת. וגם, התוספת, אשמנו בגדנו לפי אלים בית, וגם אחרי שחטאנו בפניך לפי סדר אלים בית. בבידוי אומרים, אבל אנחנו רותינו חטאנו, למה? שתי סיבות. משום שמחזיק מעשה אבות, נענש גם על מעשה אבות, לא רק על עצמו, אלא גם על מעשה אבות עליהם. ולכן צריך תודות עליהם. שהבן הוא נקרא כמו הרגל של אבא, לשון הרמי זה דרה קראה דאבוה. הבן הוא כמו הרגל של אבא שלו, המשך של אבא שלו. אז אני חושב שבזה גם הוא מתקן, כמו שאנחנו מכירים את הסיפור עם הקדיש. למה אומרים קדיש? זה היה סיפור שרב עקיבא פגש אדם שכבר היה בעולם האמת וסובל מתייסר,
שאל אם יש לו תקנה, אמר לו, הבן שלו יגיד קדיש. לכן אני חושב שאולי גם אם אפילו לא חטא בתוכן, יש תועלת כשהוא מתוודע בחדש, אבון רבותיו. וזה מתקן. יש מוסיפים, גם ביום הכיפורים, את הנוסח של הבן חי אדם, שהוא הוסיף עוד פרטים של כאלה, או של אחידה, עבודת הקודש, ששם יש הרבה יותר דברים שנפרטו על ידי הנוסח של הסידור. וגם פה אני חושב, זה לא נקרא משלם נוסח הציבור, כיוון שאחרים מבקרים את זה, אומרים את הנוסח הזה, וזה נוסח קבוע של אחידה, אז זה לא בולט לומר שהוא כאילו כאן מוסיף את החטאים הפרטיים שלו, כי זה לא נקרא חטא פרטי, כי זה נוסח קבוע של אחידה, אומנם של אחידה, שזה הרבה יותר ארוך, אבל זה נוסח קבוע. צריך לומר את כל הנוסח שבסידור ושבמחזורים, גם אם ברור לו שלא נכשל באותם הבנות, למה? כי הבידוי איננו רק על עצמו, אלא גם על הסידור, וגם אולי נכשל באותה עבירות בגלגול הקודם, וגם משום שהרבה העבירות יש להם ענפים והם כוונות החמורים, כאילו בהתקה של הרב של סבור בזורה, אם זה להתקה, הרב של עבודה זרה, וגם ייתכן שהוא ראה מישהו שנכשל באותם עבירות ולא מריחה בו, ואז הוא נענש כאילו בעצמו גם כן חטא. בידוי של חולה, מי שנפל במשכב ולהביא אותו להתוודות. בעבר היה מן הקבוע בית פעמים פה חולים של ירושלים העתיקה. בידי בוקר היו מתוודים כל החולים, גם אני חושב שגם אנשי הצוות היו עושים את זה. אז היה מצוין, ככה כולם עשו את הבידוי, ואף אחד לא נכנס לפחד, אולי קראו למוות שהוא לא התוודא. אז זה היה כל מיני הקבוע, זה לא גרם בשום בעיה. זו סך הבידוי של החולה. ואודה אני לפני השם אלוקיי ואלוקי אבותיי, שרפואתי ומיתתי בידיך. יהי רצון לפניך שתרפאני רפואה שלמה, ויוחס וחלילה אמות, תהיה מיתתי כפרה על כל חטאי, עוונותיי, פשעי, ושחטאתי בניך, ותן חלקי בגן עדן, ולזכני לעולם הבא צפון לצדיקים. כן, נא רפא נא לי, זה בספר החינוך, בגלל שהחיים הזה. בידוי של יום הכיפורים. בידוי של יום הכיפור, זה נתפס במחזור. הוא צריך לאמר סמוך ל-18. מכל מקום, נהגו למערכה סביב התפילה את הפסוק יהי רצון אנוכי. למה? שאם חזרת השץ כבר תתחיל, והוא באמצע בידוי, וישמע קדושה או אפילו קדיש, יוכל לענות. הגר"א אומר שאתה יהי רצון אנוכי צריך להגיד רק אחרי הבידוי כדי שזה יהיה ממש סמוך לתפילה אפילו בלי הפסק של יהי רצון. נקרא את ככה, מי ששכח וגמר את התפילה ולא התוודה. עכשיו מה יעשה אם צריך להתחיל ל-18 מחדש כדי שהבידוי יהיה סמוך לתפילה? לא ככה נוהגים. הוא רק מתוודה ולא חוזר להתפלל את כל התפילה. בשביל שהבידוי יהיה עם התפילה ביחד. עכשיו, איסור פרסום חטאים, כתוב, אשרי נעשוי פשע כסוי חטא, למדו רבותינו יומא ביבה, שמי שמפרסם חטא הוא חצוף, לכן אסור לגלותיו. לומד זאת נאמר במשלי, מכסה פשעיו לא יצליח, כתוב שצריך כן לגלות חטאיו. בגמרא נאמרו שתי דעות ביישוב הסתירה הזאת. אחד אומר, דעה אחת מחלק בבן אבון מפורסם, שעליו לגלות את תשובתו לבן אבון לא ידוע, שאותו אבון צריך לא לפרסם. דעה שנייה מחלקת בין חטאים של בן אדם למקום, שאותם יש להסתיר, ובין חטאים של בן אדם חברו, שאותם יש לגלות, כי הוא צריך להגיש מחילה משל כאלה. יש מחלוקת בפוסקים איזה דעה נקבעה בעיקר, אבל הוא אומר, צריך שני הדברים, בין אדם לחברו וגם מפורסם. מי שרוצה להתוודות בפרסם כדי להתבייש לקבל עדי הבושה, מותר הדבר בתנאי שהמקרה יהיה כבר מפורסם, אבל ככה יש את הכלל שחצי פעם לפרסם פתר. כן, ויש פוסקים שאומרים, אם זה לצורך כפרה, מותר, כאילו, רוצה להתבייש כדי, אז זה כבר לא אומרים כאן חצי פעם לגדל חטאיו, אדרבה, הוא עושה את זה כדי להתבייש, כדי להתכפר, אז פה יהיה את הכלל הזה. פרסם את החטא שזה לצורך כפרה. גם אם שגג ושוגג יש להסתירו, כך משמע לדברי המגן אברהם שהקשה על דברי סבר המשעים, שסובר שוגג מותר לפרסמו, כי כאן אין את החוצפה. אז יש ככה,
בספר רוחות צדיקים ועוד יש משתנים שכדאי לפרסם את החטא כדי להתקבל את הבושות, אבל זה מתאים אולי באותו בחינה שאמרנו קודם, שבעלי תשובה שמספרים לאנשים מה הם עברו קודם כדי שיחזירו בתשובה, אז כנראה זה כבר לא נקרא בכלל חציף מה זה לפרסם את החטא. ואלה מקרים אותה חוסם את החטא, למנוע כבוד שלא מגיע לחוטא. אדם שרק בשגגה, מגלה למקום אחר שהם מקרים אותו, רצו לחזור, אומרת הגמרא, המשנה בשביעית פרק י', הוא צריך להגיד, רוצה אחתי שלא מגיע לי כבוד. ואם כבר רוצים כן לכבד אותו, אז מותר לו לקבל את זה, אבל הוא צריך לבוא להם, אני לא מגיע לי כבוד. לסלק חשד לבושה מאחר, מי שחטא, חושבים אחרים, יאמר, אני החוטא. אף כשלא הוא החוטא, יש גם מידת חסידות, מותר לאדם לומר אני החוטא כדי ליטול אחריות ולמנוע בושה מאחרים. ויכול ליטול את האחריות על המעשה כדי למנוע בושה מאחרים, כמו שעשה שחניה בן ערך ושמואל הקטן אומר, ופי הפגמר סלד, וכי כתב כאוף חיים. כדי למנוע מאיסור, מותר לאדם להתייעץ לחברו על חטאיו כדי שייעץ לו, כדי להימנע מהם, או כדי שהבושה מחברו תמנע אותו מלאכתו. אדם שנאף עם אשת איש ורוצה עכשיו למנוע את בעלה מאיסור משום שבעל ימין לו יותר, אם הוא יספר שהוא החוטא, מותר לו לגלות את הבעל, כדי שמנע אותו מאיסור. זאת אומרת, אנחנו רואים ככה, שכל הדבר של התועלת, אין בו את הכלל שחציף מן לפרסם חטאיו. אני חושב שזה הכלל, לכן בעלי התשובה שמספרים על עברם כדי להשיב אחרים לתשובה שהם ידעו מהם והתעודדו לשוב, יש מקום להתחיל. לבקש תיקון לכפרה. אדם ששב מחטא ומבקש תיקון וכפרה למעשיו הרעים, רשאי להציע מעשיו בפני החכם שיורהו תשובה וכפרה. אך, בכל זאת אומר ספר חסידים, הוא יכול לעשות את זה בצורה שלא יפרסם את עצמו. אך במקרה ואפשר לו להסתיר שהוא העושה, כיוון שישאל באופן כללי עם מאדים ומפים כאלה, ולא יחשוף את עצמו שהוא החוטא. ויש לי עדיפות, יש לי זהו לשאול באופן זה, זה הנושא של וידוי. בכל פנים יש כמה נוסחות של וידוי, נוסח קבוע במחזורים, יש נוסח של החיי אדם קצת יותר מפרט, נוסיף דברים שיותר נשנים, וכדאי לקבחת את הנוסח של החידה, החידה זה בעבודת הקודש, יש את החידה חיבור בשום עבודת הקודש, שם יש את הפירוט, כמעט כל הדברים שבני אדם תורניים יכולים להיקשר בהם. אבל יש שם, אני זוכר שיש הרבה דברים, גם כשבכל זאת, גם שם אין הטעם, אז אדם יוסיף לרשום בעצמו את הדברים שצריך להזכיר אותם ביום כיפור. וככה, זה הסדר הבידוי שאנחנו צריכים לעשות.